ואיתנו יושב ראש יש עתיד, השר, שר האוצר יאיר לפיד, בוקר טוב לך. בוקר טוב, אריה. אז הנה האופוזיציונרים ששמענו, גם כלכלנים אבל וגם פרשנים כלכליים, אומרים שזאת ההזדמנות שלך עכשיו, כשצריך כל כך הרבה כסף לביטחון, לדחות למועד בלתי ידוע את תוכנית האפס מע"מ שלך, כך תרוויח מיליארדים למימון המלחמה שהייתה. תראה, למדינה יש הוצאות לא מעטות בכל מיני נושאים, גם צריך להוציא גם על בריאות, על חינוך, על רווחה, וגם על מע"מ. כל זה קוצץ כבר השבוע. זה לא קוצץ. תראה, צריך להסביר את עניין הקיצוץ, מפני שהציבור כנראה לא הבין. הגדיר את זה מצוין ידידי מאיר כהן, שר הרווחה. הוא אמר, הוסיפו לי מיליארד שקל, שזה לא נשמע כדבר הזה. זה הכי הרבה שהוסיפו לרווחה מזה שנים על שנים. אז הוא אומר, בגלל המלחמה, במקום תוספת של מיליארד שקל, יש לי תוספת של 940 מיליון שקל מעל התקציב. אלה הפרופורציות הנכונות שבהם צריך לראות את הדבר. זה אותו סיפור בחינוך ובבריאות, זה כולם תקציבים שגדלו מאוד מאוד, ובצדק, כי מדינת ישראל זקוקה לחינוך טוב יותר, לבריאות טובה יותר, לרווחה טובה יותר. כלומר, הם קיבלו יותר מדי ועכשיו סודר העניין. הם קיבלו יותר מדי, והלוואי אפשר היה לתת להם עוד ועוד, כי זה דבר נושאים חשובים כל כך בחיינו. אני רק נותן פרופורציות, מדובר על 2% מהתוספות, זה אפשר לעמוד בזה. אבל עכשיו שר הביטחון יעלון, והרמטכ"ל יחד איתו, וכל המערכת, תובעת עוד 20 מיליארד שקל תוספת לשנים 2014-2015, וזה כבר אחרי שראש הממשלה קבע שהביטחון קודם לכל. אז כך שנראה שאחרי הזוגיות הצמודה בין שני האישים הללו במהלך צוק איתן, יעלון יקבל את רוב מבוקשו, לא? תראה, יש דיון על כמה זקוקה לו מערכת הביטחון, וגם כמה מכולה מדינת ישראל לתת. מערכת הביטחון, אני חושב שצריך להוסיף לביטחון. אני מכיר את החומרים. 2.5 מיליארד, אתה אומר. אני לא אכנס עכשיו למספרים. צריך להוסיף לביטחון, אנחנו צריכים פתרון למנהרות, אנחנו צריכים פתרון לפצמר. אם לא יכול להיות שילדי נחל עוז וסדרות ילכו לישון בלילה מבוהלים, כי אולי ייפול עליהם פצמר, או אולי יקפוץ להם טרוריסט ממנהרה. יש לנו מחויבות מוחלטת, לא חלקית, לא יחסית, מוחלטת לתושבי הדרום ועוטף עזה. זה הנתון, ובגלל זה נצטרך עוד כסף צבוע לפרויקטים שקשורים לביטחון, וזה דבר חשוב וזה דבר מהותי, וגם חשוב שנזכור שהלוחמים הכל, אנחנו לא נחסוך אגורה מהלוחמים. ועדיין, תקציב הביטחון, אין דיון נפרד על תקציב הביטחון. יש דיון על תקציב המדינה. כשמסוק ממריא מעזה עם פצוע, הוא מגיע לסורוקה. תאר לעצמך שלא היה שם את בית החולים סורוקה, או לא היה באשקלון את בית החולים ברזילי, או שלא היינו שמים את אני שרת הבריאות ואני שמנו 30 מיליון שקל במהלך המבצע צוק איתן למיגון של בית החולים ברזילי כדי להגן על פצועינו ועל החולים במדינת ישראל. זה צריך ראייה כוללת, זה בסדר גמור וזה מטבע הדברים. אבל 20 מיליארד אתה רואה מאיפה אתה יכול להשיג סורוקה? לא, אני אומר שוב, גם מערכת הביטחון הם אזרחים ישראלים טובים, ואני נחוש שהדיון הזה יתנהל בכבוד הפעם, ולא יהיה חילופי אלבונות כמו שהיו בשנים עברו. היה גם אלבון לאחרונה של אורי שני כלפי נגידת בנק ישראל, שהיא פקיד ולא נבחר ציבור. אני לא אמרתי את זה עליה, אמר את זה... לא, אורי שני, היועץ שלך. אמר את זה אורי שני, וגם אורי וגם אני, למרות שלא אני אמרתי, צלצלנו והתנצלנו. אני צלצלתי והתנצלתי בפני הנגידה, הנגידה היא לא פקידה, הנגידה היא דמות כלכלית מרכזית במדינת ישראל, וזו שפה שלא צריכה... והיא מציעה להעלות מיסים, אתה מתנגד להעלאת מיסים. נכון. איפה תמצא את הכסף? אנחנו נרחיב השנה, בשנה של מלחמה, בשביל, תראה, כשאני נכנסתי לתפקידי אריה, ועשינו את התקציב הקשה, ועשינו את התקציב קשה, ואנשים מאוד כעסו עליי, ואני מבין אותם לגמרי. אבל לא הייתה לנו ברירה. עשינו את זה בדיוק בשביל מצב כמו עכשיו, כדי שאם תהיה מלחמה במדינת ישראל, נגיע אליה עם כלכלה חזקה וחסינה שלא מתפרקת מכל נגיעה. והצלחנו ושמרנו על הכלכלה כזאת בדיוק לרגע הזה. וברגע הזה אנחנו מוכרחים להיות להבין שהכלכלה צריכה להמשיך לתפקד. אי אפשר שבכל פעם שיש בעיה מיד ישלחו יד לכיס של האזרח הישראלי. האזרחים הם לא פרה חולבת, ולא בכל פעם שחסר כסף צריך לשים להם יד בכיס ולקחת מהם עוד. אתה יודע שהבוקר נזכרתי בפטנט שהיה פעם, מלווה חובה, אתה בטח זוכר את הקונץ הזה. כן, הם שאלו אותי על זה לא פעם, אני צריך להסביר, עשו בזמנו מלווה חובה, כשמדינת ישראל לקחה הלוואות בחוץ לארץ, או הנפיקה, מאוד מאוד ביוקר. היום אנחנו מלווים הכי בזול בתולדות המדינה, אז המלווה בסופו של דבר, אם אנחנו צריכים ללוות, אז אנחנו יכולים ללוות היום להלוואות מאוד זולות. לא צריך מהאזרחים, אתה אומר. אז לא צריך מלווה חובה.
עכשיו, חייך לא קלים כשר אוצר, אבל עדיין לא קלים גם בנושא המדיני, אותה הלאמה של 4,000 דונם בגוש עציון עכשיו, ובגדול אתה אמרת שהחלק השני של צוק איתן זה איזשהו מהלך מדיני. לא נראה שראש הממשלה נתניהו, שהוא מאוד זהיר בדברים הללו, ובטח לא שרי הביטחון והחוץ ייתנו יד, וגם רבים בליכוד ייתנו יד לנתניהו, עכשיו ידחפו אותו למהלך מדיני, נראה שזה יקרה בדיוק ההפך. קודם כל, זהירות היא דבר טוב, מפני שזה הדבר הראשון שעומד והחשוב ביותר הוא ביטחון אזרחי ישראל וביטחון תושבי הדרום. מעבר לזה, אני אומר לך שאם אנשים ככל שהם זהירים יותר, צריך להיות דחוף להם יותר מהלך מדיני. מפני שבלי מהלך מדיני שבא בעקבות צוק איתן, כל מה שנמצא את עצמנו זה בסבב הלחימה הבא, עוד 8 חודשים, עוד שנה, עוד שנה וחצי. זה חוסר זהירות לא ללכת למהלך מדיני. אנחנו זקוקים למהלך מדיני כי צריך להביא פתרון. אז מה שצריך לעשות עכשיו זה שבעקבות צוק איתן לא להגיד לעצמנו הפסקת אש, זה הנקודה בסוף המשפט. הפסקת האש היא לא יכולה להיות הסיום של צוק איתן. אנחנו צריכים ללכת לוועידה אזורית ולהגיע לפירוז עזה תמורת שיקומה, ולדאוג לזה שבמיליארדים של הדולרים שהולכים להישפך לשיקום עזה לא יהיו בחינם. ורק ועידה אזורית תאפשר לנו להגיע למצב שנוכל להגיד להם, אתם רוצים כסף לשיקום? תאלצו להתפרק מנשקחים. אתה לא מרגיש שאת הכל קורה במדבר בעניין הזה? אולי יחד עם ציפי לבני, שרת המשפטים, יושבת ראש התנועה? אנחנו חלק, גם ציפי לבני וגם אני, אנחנו חלק מהממשלה, אנחנו חלק לא קטן מהממשלה, ואנחנו נאבקים על דעתנו, ולי יש נטייה כזאת, התחלת עם הסיפור של מעם אפס. כשמשהו צודק ונכון, אני ממשיך להיאבק עליו. אז לפעמים זה הולך בקלות, לפעמים זה הולך בקושי, לפעמים זה הולך לאט מדי. זה אף פעם לא הולך באיום של אני שם את המפתחות על השולחן ועובר לאופוזיציה ונראה אתכם אז? אני, תראה, זה איום מסוג האיומים שכדאי להשתמש בהם בזהירות, ואני למשל אמרתי אתמול בטלוויזיה שאם ראש הממשלה יתעקש לעלות מיסים, אתה לא תהיה בממשלה. אני לא אהיה בממשלה, מפני שאני לא מוכן לעלות עוד מיסים על אזרחי ישראל. אבל אני אומר, זה, אני לא אוהב לאיים ואני לא אוהב להציב אולטימטומים, אני אוהב ללכת ולפעול ולדאוג לזה שדברים יקרו. אני חוזר לפתיחה, אני רוצה להזכיר כי כנראה התבלבלו. הסיבה שאני מתעקש על מעם אפס זה מפני שזה יוריד את מחירי הדיור ללוחמים שלנו בעזה ולמילואים ניקים שנסו דרומה ולדור שלם שאין לו שום סיכוי אחר אי פעם לקנות דירה. אבל יש פיליבסטר ענק בוועדת הכספים. אז יש פיליבסטר, האופוזיציה עושה, זה תפקידה, אני לא, אפילו לא מצליח לחוס על זה, הם מושכים זמן ועושים קרקס. היה ניצול לא יעוט בעיניי של מצוקת תושבי הדרום, אבל אני לא חנה בבלי, אז אני זיכרונה לברכה. אבל אני אומר לך, יש פה דור שלם שאין לו שום סיכוי לקנות דירה, אלא אם נעביר את מעם אפס. ואני הלכתי לבחירות בשביל להוריד את מחירי הדיור ולהוריד את יוקר המחיה לדור הקורס של מדינת ישראל. לא מתעקש כי זו גחמה שלי, אלא מפני שאלה הערכים שלנו, שמי שמשרת בצבא או בשירות לאומי ועובד קשה ומשלם מיסים, יוכל יום אחד לקנות דירה במדינת ישראל. ואת זה רק מעם אפס והתוכניות המקיפות אותה, כמו מחיר מטרה או כל הפעולות שעשינו מול ראשי הערים, יכול להביא לו. טוב, נסתפק בדברים הללו הפעם. שר האוצר יאיר לפיד, אני מודה לך. תודה רבה. בוקר טוב. בוקר.